עשיתי כנפיים, שמתי אותם בלילה בתטבילה, אתם רואים? וזה רך, טעים. זה מאוד רך, טעים, יצא טוב. שמתי פפריקה, כמון, פלפל שחור, שמן זית, קצת רסק, טטבילה, קצת סויה. אז וכל הלילה הם היו בתוך הרוטב, אתם רואים? יש לו רוטב. ובבוקר, עכשיו, בצהריים מוקדמים, בישלתי אותם. אתם רואים? זה רך. זה כנפיים של חברה השם שלה זה לולו. לולו זה טוב, יש לו דברים טובים. קצת יקר, אבל הוא טוב. ועשיתי גם שניצלים. גם מהלילה, זה פילה, מהלילה שמתי אותם גם בתבלינים, קצת שמן זית, קצת טטבילה, תבלין לגריל עוף. עשיתי גם קציצות טלה, רואים? וגם קישואים, עשיתי קישואים ברוטב עגבניות, לימון, כמון, ועשיתי פסטה, מקרונים בתנור, ממולאים, גבינה וטרד. אני אחר כך אפתח את זה, אתם תראו, אני אחתוך את זה שתוכלו לראות מבפנים איך זה נראה.